Είναι ταξίτσελη. Γιοριέλο. Αμπιζού. Δεάω το ανάξελα κάχνου. Είναι ασκή μου χανίμ. Λάβοντα. אנחנו מוכנים. מוכנה? תעשי שלושה סיבובים לראות אותה. Una verdadera fanática en estas condiciones. Está nevando un poco. Muy valiente, muy valiente. איזה יום היה לנו, איזה יום. איזה יום. אני אומר, איזה יום. למה? ירד שלג, כל היום. כן? כן. נהניתם? רומי נהנתה, אני עשיתי שני ירידות והפסקתי. אמרתי לה... לא, אני עשיתי כל כך הרבה סקי בחיים שלי. לא נפתח? היה אבא בתיק שלך. רומי עובדת קשה. תזכור שאחרי זה יש לנו את הצד השני לעשות. זה בינקומסקי. מה? זה בינקומסקי. למעלה יותר חשוב. ועל הגג. רק קדימה, רק קדימה. בואי מהצד הזה. Mario, viene a ayudarme. We're doing the hard work in his filmmaking.
Donne-moi un peu. Il y en avait un autre qui était là. Cervinia, יום ראשון. I was in Jerusalem for work last year. My life is a what? I am life. Yeah. Your life, where are you? I'm in Cervinia, in Italy. We were in Switzerland. Now you do not pay a great way. Lama. So,
אז אנחנו, זה היום לפני האחרון של הסקי. את יכולה להישאר עוד חודשיים. You're live. Hi. Hi. יום האחרון של סקי. יום האחרון. אנחנו עצובים. איבן ברולה. תראו מה יש אחורה. הגיעה